לא רואה אותם. אחי, רכב אדום. הם נסו. הוא ברכב אדום עדיין? הוא עדיין שם? לא. תראה, אותו תפוצץ אותו. סגי. הוא שוכב בצד האחורי. תמשיכו לראות על הרכב, תמשיכו. בום. הוא לא נפגע, הוא שוכב. הוא רץ, הוא רץ. לא, הנה, הוא רץ. מאחורי הרכב. יש עוד מישהו בסדר הרחוק. לא ראיתי אותו. יש עוד מישהו בסדר הרחוק, אתה כל כך חשוף. ירדתי. הוא בנוק.